חברות וחברים, חופש העיתונות ברחבי העולם נמצא בסכנה. יותר ויותר משטרים וממשלות מנסים לעצר את צעדיה של העיתונות החופשית, המודפסת, המשודרת והמקוונת. יותר ויותר עיתונאים נמצאים תחת סיכון, ורבים מהם, במיוחד בשנה האחרונה, שילמו בחייהם כשהם מנסים למלא את תפקידם החשוב והחיוני כל כך עבור כולנו. מתוך דאגה עמוקה להתרחשויות המסוכנות הללו, החליט מועדון העיתונאים ירושלים, The Jerusalem Press Club, לקיים כנס בינלאומי בנושא חופש העיתונות, מחויבויות ישנות, אתגרים חדשים, Freedom of the Press, Old Commitments, New Challenges. ב-25 במאי 2015, במקום הזה, אחד המקומות היפים והחשובים בעולם, עיתונאים, עורכים, בלוגרים, מומחים לתקשורת וראשי ארגונים העוסקים בחופש העיתונות התכנסו כאן כדי להחליף דעות, להתעדכן במידע עכשווי ולחשוב ביחד על דרכים לשפר את המצב. ההרשמה תיפתח בקרוב באתר המועדון העיתונאים ירושלים, Jerusalem Press Club, ואל תחמיצו את המאורע החשוב ביותר בנושא חופש העיתונות בשנת 2015. להתראות בירושלים, כאן, במועדון העיתונאות ירושלים, Jerusalem Press Club, ב-25 במאי. להתראות.